שבת שלום לכולם. הימים הם ימים של לקראת הפסח, והם גם ימים של מחאות ושל שביתות. תנו לי לחבר לכם את שני הדברים האלה גם יחד. מתי הייתה המחאה הראשונה? אחת המחאות הראשונות, ללא ספק, הייתה המחאה של עם ישראל במצרים. ישבנו שם, לא אהבנו את המקום הזה, הבוס על הפנים. יום אחד אנחנו אומרים, אנחנו, זה הגיע לנו עד פה, אנחנו הולכים. מה אנחנו עושים? הצד השני לא מסכים, אז יש סדרה של סנקציות. הסנקציה הראשונה, אני מזכיר לכם, זה דם, אחרי זה צפרדע, אחרי זה כינים, וכולי וכולי וכולי, סדרה של סנקציות. בסוף הסנקציות אנחנו אומרים, תראו, לא הצלחנו להגיע לעמק השווה, ואנחנו הולכים מפה. זה דבר אחד, דרך אחת לפתור דברים. לפעמים אתה אומר, לא רוצה ללכת מפה, אין לי מקום ללכת אליו, אין לי ארץ אחרת. עכשיו יש לנו עוד אופציה, האופציה השנייה, מכונה השביתה. אני רוצה להציג לכם את השביתה הראשונה, לפחות בהיסטוריה של אירופה. האירוע הזה לא קורה במאבקי הפועלים במאה ה-19, הוא לא קורה בארצות הברית, הוא קורה בצרפת בשנת 1229, והוא מתחיל דווקא באוניברסיטת פריז. תראו, פריז באותם ימים היא הרבה יותר קטנה מאשר היא בימים האלה, והרבה פחות יפה. אממה במרכז העיר, במקום המכונה הרובע הלטינית, הקרטיה לטן, ישנה האוניברסיטה. האוניברסיטה זה מקור לגאווה גדולה מאוד לעיר, וגם מקור הכנסה לא מבוטל. עכשיו, באוניברסיטה יש גם מרצים, יש בה גם סטודנטים. הסטודנטים הפריזאים הם אנשים מאוד צעירים, רק גברים באותם ימים, מצטער אנשים. כולם הם בגילאים שבין 14 ל-20 פחות או יותר, וכשהם לא לומדים, והם לומדים לא מעט, הם הולכים לפאב, והם רוצים לדפוק את הראש. יום אחד הסטודנטים באוניברסיטת פריז הולכים לפאב, ואכן דופקים את הראש, ודופקים באותה הזדמנות גם חצי מהפאב, עושים, שוברים, מנפצים, הברמן לא אוהב את זה, ומביא את החברים שלו, ומפרק להם את הצורה. למחרת היום, כל האנשים מהפקולטה למדעי הרוח, חוזרים עם נבוטים, והם מפרקים את הפאב שבו פירקו את הצורה לחברים שלהם. עד כאן, הכל בסדר. דעקה שאז שלטונות החוק חושבים שזה לא מספיק טוב, וצריך יד חזקה, ואי אפשר להמשיך ככה עם הפורעים. הדבר הבא שקורה זה שהמשטרה נדרשת להתערב. המשטרה נדרשת להתערב, והשר המקומי, במקרה שלנו, השר לביטחון לאומי, היה האוצרת של צרפת, הגברת בלנש מקסטיליה, והגברת בלנש אומרת, אני רוצה יד חזקה. יד חזקה זה אומר שכאשר המשטרה גומרת לעשות את העבודה שלה בפריז, יש סדרה של גביעות של סטודנטים שמפוזרות בשטח. עכשיו תשאלו את עצמכם, מה אנחנו עושים במקרה הזה? מה קורה כאשר מצד אחד יש לנו רשויות החוק שקבעו משהו, מצד שני הרשויות פעלו לא על פי החוק, ועכשיו מה עושים? אני אספר לכם מה עשתה אוניברסיטת פריז. האוניברסיטה משביתה בו במקום את הכל בתוך האוניברסיטה. כל השיעורים, כל ההרצאות, כל הבחינות, כל הכנסים, כל הכינוסים, כל הוויודים, הכל מסתיים בו במקום. אנשים יוצאים החוצה, אין יותר אוניברסיטת פריז עד להודעה חדשה. עכשיו, אתם אומרים, אוקיי, אפשר לחיות גם בלי אוניברסיטת פריז. אתם לא פריזאים במאה ה-13. כשמוציאים את אוניברסיטת פריז, זה כמו להוציא את ההייטק מישראל. מחר בבוקר פתאום ההכנסות של כל המקום, ההכנסות מלזכור ומלהזכיר דירות, ההכנסות מלחלק אוכל, ההכנסות מעוד ועוד דברים שאני לא רוצה להיכנס אליהם כי לא נעים, איזה דברים אנשים צעירים עושים כשיש להם זמן, כשהם לא בלימודים, כל זה נגמר בבת אחת. עכשיו, מחכים, אומרים, זה יעבור לכם, עד הפסח זה ייגמר, אתם תתרגלו. באוניברסיטה אומרים, לא מתרגלים. לא חוזרים, אתם תמשיכו ככה, אנחנו נבנה אוניברסיטה במקום אחר. אחרי שנתיים, באופן מפתיע, אולי לא מפתיע, יש כניעה מוחלטת של הרשויות. הרשויות מקבלות לחלוטין את כל הדרישות. הנה הם הדרישות לפניכם. דרישה ראשונה, יש חוק, אז שומרים על החוק. אם הסטודנטים מוגנים מפני אלימות המשטרה, לא מפרקים להם את הצורה כי ככה בא למישהו שעכשיו הם לא יצאו, לא ינחסו לו טוב לעין. הערה שנייה, פירותיי ורבותיי, עקרונות זה לא מספיק. צריך לתרגם עקרונות לפעולה. והפעולה הזאת הרבה פעמים צריכה להגיד, עד כאן יותר אנחנו לא מוכנים לקבל. הערה שלישית, לא מספיק לעשות קרחצים. לפעמים צריך להילחם על העקרונות שלך. הערה אחרונה, לפעמים כשאתה נלחם על העקרונות שלך, אתה גם מצליח. תלחמו על העקרונות שלך.